שוב במילים ספורות על עניין מסוים בתורה שכבר אנשים שמעו אותו ממני ויודעים איך אני מפרש את הדברים, אבל נשוב גם לכבוד העניין הזה. וזה זו שאלתו של משה רבנו את אהרון אחיו, מה עשה לך העם הזה? כי הבאת עליו חטאה גדולה, ומה טיב חטאו של אהרון בעגל? פרקו נזמי הזהב אשר באוזניכם, לכם ובנותיכם והביאו אליי, ויקח מידם ויצר אותו בחרת ויעשהו עגל מסיכה. איך אהרון נפל לסיפור הזה? המשך הסיפור, כשמשה רבנו יורד מן ההר, יש שני פסוקים שנראים מיותרים ולא שייכים. ויפן וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים. והלוחות מעשה אלוהים המה והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. ויהי כאשר קרב אל המחנה וירת העגל ומחולות ויחרף משה. קראתי את הפסוקים כאן, זה נראה המשך טבעי, אבל באמצע תקועים שני פסוקים שלא ברור מה טבעם. וישמע יהושע את כל העם בריאו, ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה. ויאמר אין כל ענות גבורה ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. יהושע חשב משהו וטעה ולא ידע ושאל, ומשה אמר, למה התורה צריכה לכתוב את זה? מה אב אמינה של יהושע חשובה? אבל יהושע היה מצביא והיה לו ניסיון, וכשהוא שמע כל מלחמה במחנה, כנראה היה כל מלחמה במחנה. ודברים שם התפתחו במשך 40 יום ולא ברור בדיוק איך, והיו כאלה שרצו את אלוהי מצרים, והיו כאלה שרצו להמתין למשה. אם חז"ל אומרים לנו, וככה זה גם על פי הפשט, שהוא נהרג, אם נהרג הגדול שבעם, יש להניח שלפניו נפלו עשרות, מאות, ואולי יותר אנשים, והתנהלה שם מלחמה. מלחמה שיכולה, אם יכולה לפרוץ מלחמה פנימית על מעשה העגל. יש לנו הסיפור הזה בדברי הימים, כאשר ירובעם הקים את העגלים, ושם אומר אביה בן רחבעם, מלך יהודה, אומר דברים, כולם נוטפי יראת שמיים גדולה מאוד. הלא ידחתם את כהני אדוני, את בני אהרון הלוויים, ותעשו לכם כהנים כעמי הארצות. הוא אומר, ואתם המון רב, ועמכם עגלי זהב, אשר עשה לכם ירובעם לאלוהים. ואנחנו אדוני אלוהינו ולא עזבנו, וכהנים משרתים לאדוני בני אהרון, והלוויים במלאכת. ומקטירים לאדוני, עולות בבוקר בבוקר, ובערב בערב, וכתור את סמים, ומערכת לכם על השולחן הטהור, ומנורת הזהב ונרותיה לבאר בערב בערב בערב. כי שומרים אנחנו את נשמרת אדוני אלוהינו ואתם עזבתם אותו. עובדי העגל מול אלה שאינם עובדים את העגל. והנה עמנו בראש האלוהים וכהניו וכו'. דברים כולם ליראת שמיים. כמה באמת אנחנו צריכים להצדיק את אביה בן רחבעם שנלחם שם בעובדי העגל. אבל במלחמה הזאת היו 500 אלף הרוגים. 500 אלף הרוגים, 500,000 הרוגים. קרוב למה שהיה במלחמת האזרחים בארצות הברית, היו במלחמה הזאת. וכאן עולה השאלה. ואני חושב שהשאלה הזאת היא זאת שעמדה במחלוקת בין אהרון לבין משה. ואהרון אמר, יבוא משה, יטפל בעגל, יחזיר את בני ישראל לעבודת השם. אני כאן, כאשר כל מלחמה במחנה, הדאגה שלי צריכה להיות קודם כל לדאוג שלא תהיה מלחמה בתוך המחנה. קודם כל להשקיט את העניין הזה, ואפילו במחיר של עבודה זרה. האם אהרון צדק? כתוב באהרון, התענף השם מאוד להשמידו, וחז"ל אומרים זה כאילו בנים, ונענש בגלל זה במות שני בניו, ועדיין הוא זה שנבחר לדורות להיות כהן גדול. כלומר, יש כאן באמת שני צדדים, אבל מה עם המשמעות של אדם שמסר, בואו נגיד, גם את כל עולמו הרוחני, כדי שלא תפרוץ מלחמה בתוך המחנה? במאה ה-19,
גם התנועה האפיקורסית שעשתה שמות בחינוך היהודי, בעיקר בצפון אפריקה ובמקומות אחרים גם כן, בטורקיה, בעוד דברים. זה היה בעקבות עלילת אדם בדמשק, מדובר על תנועת כל ישראל חברים. ובאמת, מתוך ניסיון לרומם את היהודים ולהביא אותם להשכלה וכולי, עשתה פשוט שמות איומות בחינוך היהודי. אבל שוב, היא קמה על רקע עלילת אדם בדמשק, ועל רקע דבריו של אחד מראשי התנועה הרפורמית, אז אברהם גייגר, שאמר, אנחנו לא צריכים לדאוג ליהודים שם בלבנט, אנחנו צריכים לדאוג שכאן יכניסו לאוניברסיטה בגרמניה, אותנו, ולמה לא נותנים ליהודים להיכנס לאוניברסיטה, מה שקורה שם בלבנט, בלבנט, בדמשק, עונה, רב, טבע, ואנשים אחרים עונו בעינויי תופת, בגלל אותה עלילת דם, ואותה עלילת דם, היא זאת שהעירה את תנועת כל ישראל חברים, כדי לומר, אנחנו, היהודי הגרמני, הוא קודם כל יהודי, ולא גרמני, והיהודי הצרפתי הוא קודם כל צרפתי, ואנחנו קודם כל העם היהודי, ואנחנו קודם כל דואגים לכל היהודים. ואולי הזכות הזאת עומדת לתנועת כל ישראל חברים, מול כל החוכמה הזרה שהם הכניסו במקום תורת ישראל לבתי ספר, ועשו כאמור דברים רעים מאוד, אבל העובדה שהחזיקו את עם ישראל כעם אחד, למרות שהיה מפוזר ומפורד, אולי הזכות הזאת עומדת להם. הייתי ילד בליל שבת, חזרתי מבית כנסת, היה עצמנו יהודי שתפלל בכנסת, היה גם ידיד שלנו. אמו נפטרה ועשו לו שם את הניחום אבלים. אמו נפטרה, הייתה בת 92. עשו את הניחום אבלים בליל שבת, והוא אמר קדיש, והוא בכה. היה יהודי בן קרוב ל-70. אמר קדיש ובכה, הפליא אותי קצת. באתי מבית הכנסת, סיפרתי לאמא שלי, אמרתי, מה הוא בחיים? אמא שלה נפטרה ב-92. אמא שלי פתאום גם התחילה לבכות. ואמרה לי, יעקב, אתה לא מבין. האיש הזה איבד את הבן אדם, שאהב אותו בכל תנאי ולא משנה מה הוא יעשה. את הבן אדם היחיד שאהב אותו בכל תנאי ולא לא משנה מה הוא יעשה. הוא איבד את אמא שלו. אני מספר משהו עליי, כשהייתי בן 8 ימים, זכיתי שהסנדק שלי יהיה הרב אריה לוין, זכרו לברכה. יהודי שכולם יודעים מי הוא, יודעים מה היה. בסדר, אבי מורי היה קצין באצ"ל, וגם ישב בבית סוהר אצל הפריטים, היה גם תלמיד חכם לא קטן. אפשר להבין איך נוצר הקשר בינו לבין הרב אריה לוין, שהוא הזמין אותו כדי שיש סנדק שלי, הוא אמר, אם יש מישהו יותר מכובד, אני לא מסכים, אז אבא שלי דאג שלא יוזמנו שום אנשים מכובדים לברית. והוא היה סנדק. ואחר כך, אבי מורי גידל אותי אצלו. הייתי אצלו הרבה בבית, היה בוחן אותי בתורה, היה מדבר איתי, מלטף אותי כמובן. וככה גדלתי. כשהייתי בין 18 ל-19, הייתי אז בדיוק בצבא, הוא נפטר לבית עולמו. הדבר הזה היה קשה לי, קשה לי, קשה לי מאוד. הרגשתי שאני יוצא למדבר. חיפשתי אם יש איזושהי דמות, מקבילה, משהו. הרגשתי את עצמי במדבר עד שהכרתי את רבינו, את הרב חיים דרוקמן. ראיתי בו. לאט לאט הדבר הזה התחבר כתחליף לרב אריה לוין. אדם שאהב כל אדם, כל אדם באשר הוא ולא משנה מה הוא יעשה. כמו הסיפור על האמא של אותו יהודי קשיש בבית הכנסת והבכי שבקע עליה. הייתה לרבי אריה לוין חשיבות גדולה במיוחד. בימים שהיו מחלוקות, והיו מחלוקות קשות מאוד, ואז היה המחלוקות של הרב קוק עם מתנגדיו. הוא מאוד אהב להיות ליד הרב קוק.
שוב, אני חוזר לרב אריה לוין, אני חושב דברים דומים מאוד. היו לי גם עם הרב חיים דרוקמן. מה נותר לי אחרי מותו של הרב אריה לוין? יצא לי לעלות פעמים רבות לקבר שלו, בגלל ש... סבי וסבתי עליהם השלום, ואבי מורי ואימי מורתי עליהם השלום, קבורים במרחק של בערך 100 מטר ממנו, בבית הקברות בסנהדרין. אז תמיד אחרי שאני עולה לקבר שלהם, אני עולה גם לקבר שלו, מה נותר לי מהקבר שלו? אמונה בתחיית המתים. כל מי שהיה, ואני מתאר לעצמי שאנשים רבים עלו על הקבר שלו, והוא מצווה שם לכל מי שיעלה על הקבר שלו, לומר את אני מאמין באמונה שלמה, שתהיה תחיית המתים בעת שיעלה רצון מלפניו, וכולי, כל הדבר הזה כתוב על המצבה שלו, וזה מה שאנשים אומרים כשעולים למצבה שלו. יצא לי לחשוב כמה פעמים. יש קשר. איפה מתחברת איתו תחיית המתים? אבל תחיית המתים אני חושב קשורה. קשורה מאוד. באמונה מוצקה וחזקה מאוד, שבכל אדם יש משהו טוב, והטוב לא מת, הרע מת. וכשאנחנו מדברים על רוע מוחלט, רוע מוחלט סופו להתפורר, סופו למות. כל אדם אם יש בו משהו טוב, הטוב לא מת, ופירוש הדברים שהטוב הזה יום אחד עתיד לחיות, שלא ייתכן משהו אחר, שלא ייתכן משהו אחר. וכך תמיד התחברה אצלה אמונה בתחיית המתים, והאמירה שלי את העיקר הזה של הרמב״ם על קברו של הרב אריה לוין. התחברה לי תמיד בצורה חזקה עם אישיותו. אני אומר שוב, יצאתי אז למדבר של כמה שנים אחרי מותו, הרגשתי עולם קר יותר, עולם מנוכר יותר, עד שהכרתי את רבנו, את הרב חיים דרוקמן. ואיפשהו פה ושם, ובצורה זו או אחרת, חזרה לי האמונה, חזר לי החום הזה. היה לי טוב להיות לידו, היה לי טוב להתייעץ איתו, היה לי טוב ללחוץ לו את היד. לטיפות לא קיבלתי, זה קיבלתי רק מהרב אריה לוין, לטיפות לא קיבלתי ממנו, כבר הייתי מבוגר מדי, מכדי זה היו גם אנשים שהוא ליטף אותם. אבל כשלחצתי את היד שלו, הרגשתי שהחום הזה עובר אליי, הרגשתי כמה הדבר הזה, כמה הדבר הזה חשוב לכולנו. דיבר נשיא המדינה, באמת עשה, אני חושב, באמת דרשה יפהפי. בעת הלוויה. זה, כל דבר מסתובבו סביב דבר אחד. טענתו, שרב חיים דרוקמן היה גדול תלמידי רבי עקיבא בדור הזה. כמובן, הקשר שלו לתנועת הנוער בני עקיבא, לחולצת התנועה שהוא לבש כמעט עד יומו האחרון, למרכז ישיבות בני עקיבא, וכל מה שהיה לו קשר כמובן אל כל הדברים שקשורים בבני עקיבא, אבל קודם כל אל רבי עקיבא עצמו. הנושא דיבר בדבריו. עד כמה דבריו של רבי עקיבא, של ואהבת לרעך כמוך, נוגעים חשובים לנו היום, דברים שאי אפשר לוותר עליהם, ושהוא היה גדול תלמידיו, כמה הדבר הזה נכון. גם דבריו של רבי עקיבא, שאמר ואהבת לרעך כמוך, אפשר לראות אותם גם בצורה מוחלטת, אבל אפשר לראות אותם גם על הרקע ההיסטורי. ועל רקע זה של תלמידיו שמתו בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה, כנראה קשור למרד בר כוכבא. ואם ניקח אולי את הדוגמה הרעה ביותר, שלא נהגו כבוד זה בזה, כשאחד מגדולי תלמידיו, הלא הוא בר כוכבא עצמו, בעט רבי אלעזר המודעי והרג אותו, מה אנחנו צריכים יותר מזה? ושעל זה נפלה ביתה. ומשהו היה חסר שם, בתורתו של רבי עקיבא. ואני אומר שוב, גם בדורנו, שנגיע לזה, שלא נחסיר משהו בתורתו של מורנו הרב חיים דרוקמן. ואני אומר מורנו הרב,
אני חושב שכולנו למדנו ממנו, למדנו ממנו הרבה מאוד בתחום הזה. שמעתי אותו גם בדברי תורה. ידע ש"ס, ידע פוסקים, אני לא יודע כמה, לא בחנתי אותם, אבל ידע הרבה. והיה תענוג לדבר איתו בדברי תורה, למרות שבדברים האלה הוא לא התפרסם. אבל מורנו הרב ניתן להגיד לא רק על מי ששומעים ממנו שהוא כללי, אלא אולי יותר, על מי שלומדים ממנו מידות, ושלומדים ממנו עבודת השם בדבר הזה. יוצא לי ללמד בדיוק עכשיו, בספר אורות, השיעורים הגבוהים, במקרה לגמרי, בשבועות האלה אנחנו עומדים, בפרק על אהבת ישראל, פרק ד' באורות, ואולי נקרא משם כמה מילים, אהבת ישראל והעבודה של הסנגוריה על הכלל ועל הפרטים איננה רק עבודה הרגשית לבדה, כי היא מקצוע גדול בתורה. אהבת ישראל היא תולדה מהאמונה באורה האלוהי של כנת ישראל, ובעיקר הדברים שהוא אומר בהמשך, אהבת ישראל צריכה להתפרנס. הוא אומר, היא לא דומה לאהבה הטבעית. גם על הרב דרוקמן, אפשר לחשוב, ככה הוא נולד, זה האופי שלו, זה הדרך שלו, וכמה היה פשוט לו אהבת ישראל. הרב קוק אומר, אהבת ישראל צריכה להתפרנס. כמה עבודה אישית צריכים בנושא הזה של אהבת ישראל. והיה לו הדבר הזה, ואני בטוח גם, שעבד על עצמו הרבה מאוד. אמרתי גם אתמול, ואני אחזור על הדברים, אינני אוהב ללכת. בעקבות דיבורים על אוילה לספינה שעבד כבר ניתה. סגנון אישי שלי, בהחלט אפשר ללכת בעקבות המשפט הזה הרבה מאוד. והרבה יותר מזה. יש, אני חושב, תפקיד לכולנו. לקבל על עצמנו להתחזק בדברים האלה שאליהם הוא חינך כל ימיו. לקבל על עצמנו להתחזק באהבת ישראל. היום זה דבר שאני לא צריך להסביר כמה הוא חשוב. כמה קטרוג וכמה שנאה נמצאים בכל מקום, וכמה אנחנו צודקים יש בכל מקום. אני חושב שמותו בא בימים כאלה, דיברנו גם בסעודה שלישית, בא בפרשה שיש הרבה מה ללמוד ממנה. פרשה שאפשר ללמוד ממנה על עריבות הדדית, ופרשה שאפשר ללמוד ממנה על מחילה ואי נקימה ומתירה, ללמוד דבר אחד מיהודה, ללמוד דבר שני מיוסף, הרבה יש לנו מה לעשות בזה. ואני חושב שאנחנו צריכים לקבל על עצמנו הרבה מאוד עבודה, הרבה מאוד עבודה, באהבת ישראל ובכל מה שיש בה, בכל המשמעויות שלה, כלפי כל עם ישראל. ולדעת גם את האמונה הזאת בתחיית המתים, שאין אדם שאין בו משהו טוב, ושלטוב הזה ניתן להתחבר, ניתן להגיע אליו, ואת הדברים האלה אם נלמד ממנו, אולי, אם נלמד ממנו את הדברים היטב, אולי יצא גם בדבר הזה הפסדנו בשכרנו. מוריי ורבותיי, בשעה זו לפני שבוע, עמדנו בביתו של הרב דרוקמן עשרות אלפי אנשים, שרבים רבים מתוכם, אם הייתי שואל אותם, הם היו אומרים שהם מרגישים כתלמידיו של הרב דרוקמן. ובאמת, מהו הסוד? מהו הסוד של אדם שכל כך הרבה אנשים מרגישים ממש תלמידיו? ילד שהגיע מתוך השואה בגיל 12 ואחרי לא הרבה שנים, אני חושב שבערך 70 שנה, מלווה את הציונות הדתית מתחילת ההוויה שלה פה בארץ, לפני קום המדינה, ועד יומו האחרון כפשוטו. יש משנה מפורסמת, פרקי אבות. אנשי כנסת הגדולה אמרו שלושה דברים. בין הדברים שאמרו אנשי כנסת הגדולה, העמידו תלמידים הרבה. בפשט, תמיד חשבתי, תלמידים זה חלק מהמסר של המשניות הראשונות,
אנחנו עוסקים בעברת תורה שבעל פה מדור לדור, משה קיבל תורה מסיני וכו'. ואנשי כנסת הגדולה היה חשוב להם להגיד, תעמידו תלמידים הרבה, כדי שהמסורת של תורה שבעל פה, של ההלכה, של כל אותם דברים שדורות קודמים העבירו, בזכות התלמידים יעברו הלאה. אמנם יש ויכוח, אחר כך בגמרא בברכות בכ"ח עמוד א' בין רבן גמליאל, האם רק תלמיד שתוכו כברו ייכנס לבית המדרש, או כמו התנאים האחרים שחלקו עליו שם, בנשיאותו של רבי עזר בן עזריה, פתחו את השערים ונכנסו. אבל בגדול המשימה הייתה לגרום לכך באיזושהי צורה שהמסר של תורה שבעל פה יעבור. ומדובר על תלמידים שלומדים, לומדים את מה שצריך ללמוד כדי להעביר הלאה. אתמול בשיעור בעין היה, פתאום נפלה לי חשיבה נוספת. בדף ו' בברכות, עמוד א' אומרת הגמרא, מביאה את הפסוק ממשלי, פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. תורת חסד. על הפסוק הזה אומר הרב קוק זצ"ל, שני דברים ישנם הדרושים לשלמות האדם, השכל והרגש. ופתאום נפלה לי בראש מחשבה, יש כנראה גם שני סוגי תלמידים. תלמידים ש עיקר הלימוד שלהם מרבותיהם הוא בצד השכלי, הידע, אותם דברים שבעצם בפשט אנשי כנסת הגדולה רצו שיעברו מדור לדור, וישנם תלמידים שלמדו את הרגש. עם אלה שתי השלמויות האלה שעליו מדבר הרב זצ"ל, שהשכל והרגש הם אלה שמשלימים את האדם, אז בסך הכל די ברור שגם יש שני סוגי מורים. יש מורים שהדגש שלהם כהוראה, ויש מחנכים שהדגש שלהם הוא האדם, הנפש, הרגש, הפנימיות. ובסופו של דבר, מה בונה ומה משאיר אצל האדם את הזיכרון שלו מאותו מי שחינך אותו, לימד אותו, זה פחות תירוץ מוצלח לסתירה ברמב״ם. יותר דברים שנגעו לו בנשמה, בפנימיות שלו. ואני חושב שיש הרבה מה ללמוד מהרב דוקמן בדיוק בנקודה הזאת. שאלו אותו, פרסם לאחרונה, מה היית רוצה שיזכרו אחרי לכתך? איך היית רוצה שיזכרו אותך? אמר הרב דוקן מילה אחת, מחנך. ופה נמצא הכל. הסיפור שלי מתחיל לפני יותר מ-46 שנים, כתמיד המחזור הראשון של הישיבה פה, שאלנו בזמנו את ראשי הישיבה, כמה שנים מותר לנו ללמוד פה? להישאר בין כותלי בית המדרש. שני הרבנים אמרו, מבחינתנו 8 שנים. אחרי זה תצאו, תעבדו, תעסקו בחינוך. וכך עשינו, חוץ מ3 נציגים מהמחזור שהשארנו פה להחזיק את הישיבה, ביעקב ובוזי, הרב אלי בלומצוויג, שאחר כך הקים את הישיבה בירוחם. חברי הטוב רבי יהושע אבוקסיס ואני ירדנו לאור עציון. אני נשארתי שם מלמד 9 שנים בצילו של הרב דוקמן, והרבה הרבה הרבה למדתי שם להמשך הדרך שלי. נציין שתי נקודות אולי מתחום החינוך שנשארו בתוכי. בשנים הראשונות לא הבנתי למה רב חיים, כך קראנו לו בצוות, בשיחות שלו
היה חשוב לו לומר את אותם דברים הלוך וחזור, הלוך וחזור. לא הרבה דברים, אבל דברים מסוימים שהיה חשוב לו להעביר כערכים, כנורמות התנהגות, כמוסר, זה חזר על עצמו. רק כשקצת בגרתי, הבנתי שבעצם מה שאדם לוקח בסופו של דבר מרבותיו או ממורו ורבו, זה את אותם דברים שדווקא עליהם הוא חזר הרבה. זה מה שנשאר. אחר כך הייתי אומר לתלמידים, תראו, אני הולך ללמד אתכם מעט דברים, אבל תשמעו את זה הרבה פעמים. מאשר הרבה דברים שתשמעו מעט פעמים. וכנראה שזה גם עבד. הלאה. אבל הנקודה השנייה יותר חשובה. איך להסתכל על תלמיד? רב חיים, כל תלמיד היה כמו הבן שלו, או כל תלמידה כמו הבת שלו. זה היסוד, מתחבר לדברים של רבי יעקב, מבחינת האהבה. זה היסוד. היו תלמידים, ואני מניח שקראתם, היו 13 קבוצות וואטסאפ שסיפרו סיפורים על הרב דרוקמן. שמעתם על מישהו פעם שכל כך הרבה סיפורים סיפרו עליו? אני לא מכיר שום אדם גדול שכל כך הרבה אנשים היה חשוב להם לספר סיפור אישי שנגע בהם בפנימיות שלהם, הרב דרוקמן. וגם אני אוסיף עוד מעט שניים, שלושה דברים. תלמידים שעשו דברים קשים, שמבחינת הראש שלי בצעירותי, אין להם מקום בישיבה. מבחינת רב חיים, ההסתכלות שלו כאבא, לראות את התלמיד לא עכשיו, מה יכול לצאת ממנו? יש המון סיפורים שיצאו אנשים גדולים, מהעובדה שרב חיים לא זרק את התלמידים האלה, ונתן להם כל מיני הערות וצורת טיפול, לא שגרתית הרבה פעמים. במקרה אתמול ראיתי שמישהו מספר שהם היו חבורה שגנבו אבטיחים מהמקשה של, של מסועות שם באזור. זה הגיע לרב דרוקמן והוא הלך איתן בית המדרש, פתח את ארון הקודש ופרץ בבכי. וזה זוכר יהודי לא צעיר. זה הפך אותו. זה שינה את חייו. תגובה פשוטה, קטנה, לא מהקופסה. וזה באמת משהו מיוחד. שאתה מבין שמלאכת החינוך היא קודם כל שאתה רואה את הבן אדם כמו בן ורואה אותו גם הלאה ואחריות עליך איך אתה מגיב לדבר אפילו קשה שהוא עשה. ירדנו ביום שישי אשתי ואני לנחם ו ניגשנו לבוריה, ביתו בוריה, הבת השנייה אחרי הבת הגדולה, ושאלתי אותה, מה את אומרת? על כל העושר הזה של הסיפורים שאת שומעת, בטוח לא שמעת הרבה מאוד מהסיפורים האלה לפני כן. היא אמרה לי מילה אחת, פלא. אחר כך מישהו הזכיר לי, שבשלושים 30 שנה, ביום הולדת 60 של הרב דרוקמן, עמד הרב נרא ואמר, הרב דרוקמן זה פלא אדם. כך הוא הגדיר אותו, פלא אדם. והאמת היא, אנחנו מכירים את האמרה הידועה, שאנשים גדולים נעשים גדולים בזכות המעשים הקטנים. דווקא המעשים הקטנים בונים את האנשים להיות גדולים. שורש הדבר, כמובן בסיפורו של יעקב, בדיוק אתמול הזכרתי לרבי יעקב ששמענו שנינו את הרם שלנו בכיתה ט', רב חיים מצגר, זיכרונו לברכה, מדבר איתנו על הרש"י המפורסם שיעקב חזר, אחרי שהוא העביר את המשפחה בנחל יבוק, חזר בגלל פקים קטנים. וכמה הוא דיבר איתנו, אנחנו זוכרים את זה כבר סיפור של מעל 55 שנים, כמה הדבר הזה נשאר לנו. הדברים הקטנים, שם ניכר האדם. זה הופך אותך למשהו, אם אתה שם לב לדברים הקטנים.
וכנראה המכנה המשותף של כל אותם הדברים שאנשים סיפרו, זה באמת דברים קטנים לכאורה, אבל זה מה שנשאר להם בראש. האמת שרבי יהודה לוי אומר דברים דומים בהקשר אחר, הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא, אז הוא כותב שלוש פעמים בספר, בכוזרי. החוכמה האלוקית המתגלה ביצירת הנמלה והדבורה, לא פחותה מהחוכמה בהנהגת השמש. לראות את החוכמה האלוקית ביצורים הקטנים, בהרמוניה המופלאה הזאת שבגוף שלהם, בתפקוד שלהם, משם אתה מקבל אמונה לפחות, כמו מההתנהלות של גרמי השמיים וכל מה שהדברים הגדולים שאנחנו לכאורה מאמינים בהם, בגללם. ושלושה סיפורים קטנים באמת. אחד, משמועה, ממש מחבר קרוב, אותו רבי יהושע בוקסי שירדתי איתו ללמד באור עציון, שניים בדידיה ועובדה. בסיום ההספדים אני פוגש את רבי יהושע בהלוויה, ושנינו נזכרים בסיפור שהוא סיפר לי כבר לפני לא מעט שנים, על עצמו, היותו תלמיד, הוא בוגר שיבת אור עציון. מהמחזורים הראשונים, מחזור ה', הגיל שלנו זה מחזור ה' בישיבה. ביום אחד היה לו צורך לפנות לרב דוקמן באיזו שאלה. הוא ניגש אליו וקובע פגישה, רוצה לקבוע פגישה. אומר לו רב חיים, טוב, 12:30, 1, משהו כזה, אני אתפנה, תבוא אליי הביתה. אומר לו הבחור יהושע, שעה כזאת, לא יכול לקום מאוחר בבוקר. אז אומר לו רב דוקמן, אתה יודע מה? תגיע ב-5 בבוקר. אומר לו יהושע, איך אני אקום בפנימיה ב-5 בבוקר, גם אם אני אשים שעון מעורר, אני ארגע את החברים שלי. אומר לו רב חיים, אתה יודע מה? אני בא להעיר אותך. וכך חווה. בא לפנימיה והעיר אותו. עכשיו תחשבו, הרב דוקמן, הסיפורים עליו מתי הוא הולך לישון, וכמה זמן עוד הוא עוסק בהוראה עם התלמידים, בישיבה, אחר כך הישיבה הגבוהה, אז עוד לא הייתה הישיבה הגבוהה, לא משנה. פגישות עם אנשים, קם ב-5 בבוקר, בשביל להעיר את התלמיד שלו שרוצה לדבר איתו. תלמיד בכיתה, תת או יוד, לא זוכר באיזה גיל הוא היה. מה צריך בן אדם לזכור ממורו ורבו, אם לא את הדבר הזה? מה אבא היה עושה אם הבן שלו רוצה לדבר איתו? וחשוב לו לדבר איתו, אם הוא אבא שאכפת לו מהילדים שלו. וזה היה הרב דוקמן. הסיפור שלי, טוב, האמת היא שאני זכיתי באמת, איך יעקב אמר, לא זכה לטיפות, אני זכיתי גם לנשיקות ולחיבוקים, כל פגישה איתו זה היה מרגש. באירוע שהיה בבנייני האומה לפני כחודש, התלבטתי לגשת, לא לגשת, הסתובבו הרבה אנשים סביבו. וקצת נשארתי לקראת סוף האירוע, רואה אותי רמי הבן הגדול, ואני אומר לו, תמסור לאבא, אני לא רוצה להטריח אותו, בטח הרבה אנשים מסביבו, תמסור לו חיבוק גדול. אומר לי, בוא, בוא, בוא. הביא אותי למאחורי הקלעים שם, שזה היה, ואנחנו מתחבקים, ואני אומר לו, רב חיים, אני חייב לך הרבה. כל הסטאז' שלי בעבודה החינוכית בעצם, זה הכל ממך. אבל מה אני יותר זוכר? אני, מה לעשות? כמו הרב דוקמן, עברתי כמה התקפי לב. באחד הפעמים חזרנו מבית חולים, עייפים, תשושים, הלכו לנוח. לפנות ערב אני הולך להתפלל תפילת מנחה, ניגש לאחד השכנים, הוא אומר לי, מה הרב דוקמן רצה ממך? אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, הוא הסתובב, שאל איפה אתה גר, זה היה באפרת, כמובן. והסברתי לו, אמרתי לו, מה, הרב דוקמן היה? לא ישו שום פתק, שום דבר? כן, כנראה רצה לבקר אותך. טוב, למחרת, מתייצב הרב דוקמן בדלת, בא לבקר אותי. כמובן לא אמרתי לו שידעתי שהוא בא... פחדתי לספר לו שאני יודע שהוא הגיע אתמול. ישב לא מעט זמן. מבחינתי,
זה היה דבר שבכלל הזוי לגמרי. איך בכלל הוא ידע מכל העניין, אין לי מושג. אבל ביקור חולים. הסיפור השני קשור ללא מזמן, וזה הפלא שבדבר. לפני 6 שנים, נפטר חותני עליו השלום. ובבוקר האחרון, אנחנו התפללנו בשעה 7 בבוקר, וגיסי זכרונו לברכה, כאן כבר ב6:30 בבוקר, לסדר את הכיסאות, לארגן את המקום. פתאום הוא שומע דפיקה, ורב חיים בפתח. מהר העירו אותנו, עוד לא היינו מאורגנים, הרב דוקמן נמצא פה מהר. הוא לא ידע אפילו שזה היום האחרון. ישב איתנו אחרי התפילה, והוא שמע שאנחנו צריכים לקום, אז כמובן הוא הקים אותנו. ואני שואל את עצמי, רגע, רב חיים, מתי קמת הבוקר? אם ב6:30, עכשיו היהודי בן 84, כדי להגיע ב6:30 לפתח תקווה, ממרכז שפירו, צריך לקום כמה דקות קודם. זה הרי לא יאמן. הדברים הקטנים הללו, שכמוהם קראו ל, אני חושב, אלפי אנשים, ואני לא מגזים, התייחסויות של הרב דוקמן לשמחות של האנשים, לכל שמחה היה מגיע, ובטח קראתם את הסיפורים על השמחות שהיה מגיע להם בכל מקרה ולא משנה מה קורה. ולהבדיל באבל, גם אם זה לא בדיוק בזמן, לבוא ולדבר ולהתייחס ולחבק אנשים, שפעם היה לו קשר איתם, אני מדבר על 10 שנים אחרי שכבר אני לא נמצא באור עציון. שני הסיפורים האלה 10 שנים אחר כך. לזכור, לבוא ולהתייחס. מוצא שבת ב-11:30, משהו כזה, תלפן אליי תלמיד שלמד אצלי לפני למעלה מ-30 שנה, היום הוא כבר בן מעל 50, כבר סבא, משמש כרם בישיבת בני עקיבא בבאר שבע, והוא חוזר מאירוע שהם עשו בישיבה לזכור של הרב דוקמן. מה היה חשוב לו? קח תלפן אליי. אומר לי הרב, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. מה תודה רבה? תודה רבה ששכנעת אותי ללכת ללמוד בישיבת ההסדר באור עציון. ככה. הוא הלך לשם לפני יותר מ-30 שנה, כן? כל אחד שאני פוגש ואני שומע ומתייחסים ומדברים קצת, מי היה הרב דרוקמן בשבילך, זה מתחיל מהפקים הקטנים האלה. זה מתחיל עם אותה התייחסות של כמו אבא, כמו חבר קרוב. אני חושב שזה הסוד, זה הפלא. וזה בעצם מה שמביא כל כך הרבה אנשים לומר שהם התלמידים שלו. מה שנקרא זכה להעמיד תלמידים הרבה מהכיוון של העוצמה שנכנסה בלב של כל אותם תלמידים וההתייחסות האישית הזאת, המיוחדת הזאת. יהי זכרו ברוך. ברשות ראשי הישיבה, ברשות הרמים, קודם כל אני מתרגש להיות פה. למדתי כאן בבית המדרש הזה במשך כמה שנים, ותמיד תמיד טוב לחזור לכאן, גם אם זה בנסיבות עצובות. ערב שבת בראשית האחרון, אני התחלתי את הזמן ביום שישי ערב שבת. אנחנו מתחילים בדרך כלל את שנת הלימודים כמה שיותר קרוב לאלף אלול, ואז צריך להחזיר כמה ימים לצוות. ואהבתי לעשות שבת בראשית בישיבה, כי הישיבה כבר לא נמצאת, ואז הרב רק שלנו ושל הישוב. דרך כלל בשבתות בראשית הייתי עושה עם הרב 5 שיעורים, חוץ משיחת ליל שבת וסעודה שלישית. אבל כך היינו טוחנים את הרב. בסדר, יושבים בקיץ לקבוע לו"ז שבתות, כי אין שבת ישיבה שהרב לא נמצא בה, זה לא דבר שהוא קיים, הרב היה סופר שבתות, בודק שלאף נכד אין בר מצווה,
אין איזה חתונה מתוכננת, ואז הוא מאשר את הלוח שבתות, אין דבר כזה, אני, בתוך סוגריים אני אספר, שפעם בשנה אנחנו עושים שבת לכיתות זין, פעם בשנה, וצריך למצוא שבת שלאף אחד אין בר מצווה, לפני 6 שנים, הרב מתקשר אליי, כמה ימים לפני השבת, צריך להזיז את השבת. לא זוכר כבר מה היה לו, מן הסתם ברית, או משהו אחר, אחרת מה זה קרה לפני שבת, אמרתי לרב, הרב, עד שאנחנו מוצאים שבת בכיתה זין של אף אחד אין בר מצווה, אני לא מבין, אתה לא רוצה שאני אהיה בשבת? תזיז את השבת. גם קבע לאיפה כמובן, בסדר נשמע יולה בר מצווה לאף ילד אחר בכיתה זין, אבל כך הוא היה מעורב בפרטים הקטנים. בסוכות השנה, הרב דרוקמן פונה לבית החולים. כל יום רביעי הייתי יושב איתו על לוז שבת, והוא היה בבית חולים, והבנתי כבר ביום חמישי שכנראה שבת בראשית רגילה, כמו שאני אוהב לעשות, לא תהיה. בסדר, מה לעשות? פרסמנו לוז שבת, בלי שהרב יראה. 9 דקות לפני כניסת שבת, הרב מתקשר אליי. זה היה ב-5:23. חזרתי הביתה. עכשיו, אני ידעתי שהוא חזר הביתה, אמרתי לרב, שמעתי, אבל אני חושב שלא נקיים שיעור מחר, היה שיעור אחד קבוע בשבת, בכל מקרה, אז אמרתי, אני חושב שלא נקיים את השיעור מחר. ואז הוא אומר לי, על מחר נדבר מחר. הערב 9:30 עונג שבת אצלי בבית. ניסיתי להתווכח, לא היה עם מי לדבר. עכשיו, תבינו, בחורים צעירים, להיות בבית חולים 9 ימים, לחזור הביתה, בלילה בין 5 ל-6, 9 ימים לא היית עם אשתך, ביקרה, בסדר, אבל לא היית בבית, אתה חוזר חלש כול, מה שמטריד אותו עכשיו זה לעשות עונג שבת לילדים בכיתה ט', זה לא נתפס. עכשיו, הוא לא היה בטוח שיתפוס אותי בטלפון והוא צודק, בדרך כלל אני מחבט את הטלפון קודם, אז אני עולה לבית המדרש, אבל יכול להיות שחיכיתי לטלפון הזה, לכן לא חיביתי אותו, ואני עולה לבית המדרש, ואז בדרך רץ אליי העוזר שלו יניב, עם מקדש שבת בריצה, הרב ביקש, שתבוא ערב 9:30 לעונג שבת. היה לו ביטול טוטלי של אישיותו, של עצמיותו, זה לא עניין אותו בכלל. והוא לא הרגיש טוב, וכאב לו, והבית בכלל לא היה מוכן לעונג שבת, המסגנים לא דלקו בכלל בחדר לימוד שם בבית המדרש, לא דלקו המסגנים. ואמרתי לחבר'ה, סיפרתי להם את זה בתחילת השיחה שלי בליל שבת, אמרתי לחבר'ה, תדעו, לא, אני לא חושב שהרב ידבר, אבל נשאיר קצת. טוב, הגענו לרב הביתה, שרנו מה שקראתי שירי אורך, אורך ימים מסביעו, כי אורך ימים, שרים לרב, עוקדים, ואז הרב מושיב את כולם, מדבר, 15 דקות הוא מדבר. ואם הוא דיבר, זה אומר שהוא הכין את מה שהוא ידבר, תכף אני אתייחס לנקודה הזאת גם כן, ואז שרים שירים שקיטים, תיתן אחרית לעמך, וכל השירים ככה ש... שהרב אוהב, מסיימים, החבר'ה מסתכלים אליי, ואני מסתכל אל הרב, לדעת מתי לסיים, ואני שואל ככה את הרב, ככה שבתי לידו, בצד אחד הרבנית, בצד שני אני, אם, לסיים כבר, כי הוא חוזר, הוא חזר בית חולים, 9 ימים, הוא עייף. אחרי 50 דקות החלטתי שאני עוצר את העונג שבת, סימנתי לחבר'ה, ואז הרב רגע מושיב אותם, ואומר להם, אני רק רוצה להגיד לכם, תודה רבה שבאתם להוסיף לי מעבירת השבת. זה באמת לא הגיוני, הביטול המוחלט שלו לכל דבר. וברור לי שהוא הכין את הדברים קודם, כי הוא לא היה מעז לדבר אם הוא לא היה מכין קודם. אני זוכר בשנה הראשונה שלי, יש טקס, זה לא כזה טקס, שאומרים טקס בבית המדרש או אירוע, לא יודע איך לקרוא לזה בדיוק, של יום השואה, בערב יום השואה. ויושבים בבית המדרש, והרב לא ישב במקום שלו, ישבנו ככה פה, בקהל. ואז אני מבקש מהרב, אמרתי, טוב, הרב יעלה, יגיד כמה דברים. לא, אני לא מוכן. עכשיו, הרב היה שורד שואה, ויש לו שיעורים מוכנים על השואה. לא ביקשת קודם. הוא לא היה מוכן לדבר. ושאלתי אותו למה. והוא ענה לי בשתי מילים. חרדת קודש! הוא לא היה מוכן לומר דבר תורה, כאילו זה בדיחה, יאללה בוא נריץ בדיחה, אז בוא גם נריץ דבר תורה. הוא לא היה מוכן לדבר אם הוא לא הכין את זה קודם. גם אם לשיעור שיעור אותו כבר 900 פעם, והוא הבהיר שיעורים 900 פעם.
הוא הבהיר שיעורים מאות פעמים את אותו שיעור, כמו שהרב נפתלי התייחס מקודם, שהיה חשוב לו שיעורים, שהוא חשוב לו להעביר את המסך, וזה בכלל לא משנה, הוא היה מכין את השיעורים, ולא מוכן לדבר אם הוא לא ידע קודם. חרדת קודש, אתה ניגש לדברי תורה, זה לא כמו שאתה ניגש לכל דבר אחר. איך אפשר לומר דבר תורה אם לא עברת עליו קודם? עכשיו יכול להיות שהוא גם עבר עליו, נתן שיעור אחד בבוקר, ונתן אותו שיעור אחרי צהריים, והוא היה עובר, אז הוא לא להכין עוד פעם, אבל הוא עובר 10 דקות לפני השיעור של אחרי צהריים, למרות שזה לכאורה אותו שיעור של הבוקר, כי חרדת קודש, כי אי אפשר לומר דבר תורה, אם לא חזרת עליו קודם והסתכלת עכשיו, שזה מדויק לעכשיו ורלוונטי לעכשיו, ואתה לא, אתה לא אומר את זה עוד פעם. הזכרת את המחויבות הטוטלית שלו. הזכרת את השבת של כיתה ז', את שבת בראשית. פעם אחד, אחד הנכדים שלו, מה לעשות? החליט להתחתן. זה נפל השבת, 7 ברכות, נפלה על השבת ישיבה. השבת ישיבה הייתה במרכז שפירה. קבלת שבת, הרב בישיבה. שיחת ליל שבת, הרב בישיבה. לפני שבת הוא ביקש ממני, זה בסדר מבחינתי, שסעודה שלישית הוא יהיה במשפחה ולא יהיה איתנו. זה לא הגיוני, זה באמת איזשהו ביטול עצמי של החינוך במרכז. וחברים, זה לא רק בישיבה כבר, זה אני מספר על הישיבה התיכונית. אבל הוא לא היה מוכן לוותר. אני מספר רק לכם, לא סיפרתי את זה בשום מקום אחר. אני פעם אחת נאלצתי לעבוד עליו, שיש שבת ישיבה ולא סיפרתי לו. כי ידעתי שיש לו משהו ואמרתי שאם אני אספר לו, לא יישא למשהו המשפחתי שיש לו. השנה שעברה עשיתי שבת הורים ליוד ב' להורים של יוד ב' וידעתי שאין ברירה, היה אז סוף הקורונה ועד שמצאנו שבת שאפשר חדר אוכל ואורחים שאני יכול להוציא את הישיבה, לא עבדתי עליו, לא, ידע, לא סיפרתי לו, לא שעבדתי עליו ואמרתי הרב אין שבת, לא סיפרתי לו שיש שבת, כי היה לי ברור שאם אני מספר לו שיש שבת אז הוא מגיע, כי זה קרה פעם אחת שהחליטו שמיניסטים להישאר על דעת עצמם לשבת והם ביקשו מהרב, הם הוציאו לעצמם כזה אלון, וביקשו דבר תורה, אז הוא כתב דבר תורה, ואז הוא מגיע פתאום לבית מדרש בליל שבת, ואוכל עם החבר'ה בחד אוכל בליל שבת, כי אתם פה בשבת, אז אני פה איתכם. השיעור האחרון שהוא מסר בישיבה התיכונית, היה בהי כסלב. אמרתי לרב שבוא נעשה שיעור לכבוד יום הולדתו ה-90, ולכן אני רוצה להזמין גם את הרב עמר. הרב עמר והוא היו חברים מאוד מאוד טובים. ממש. חברים, זה לא הגיוני. התקשרתי לרב עמר 3 שבועות קודם להזמין אותו. הרב עמר מיד אמר לי שהוא מגיע, אמרתי לו באיזה שעה אנחנו רושמים לעשות, אמר טוב אני אגיד לך בדיוק באיזה שעה כי אני צריך לבטל דברים, אבל אני ודאי מגיע. הרב דוקמן מגיע, כבר לא הולך, בית המדרש לא מונגש, והחבר'ה מרימים אותו על הכיסא. שאלתי אותו קודם אם הרב רוצה שנעשה את זה בחדר האוכל או בית המדרש, הוא אמר לי, אישית ודאי עדיף חדה אוכל, חדה אוכל בקומת קרקע, הוא יכול להיכנס עם הכיסא, אבל מה שלטובת העניין, שאלתי את המשפחה, המשפחה לא חסה עליו, בית המדרש. טוב, חבר'ה מעלים אותו לכיסא לבית המדרש. והוא סיפר סיפור ששמעתי אותו ממנו לפחות 4 פעמים בחודש האחרון. על אותה תקופה שהוא זוכר אותה כבחור צעיר שבכיתה ח' חבר'ה היו מורידים את הברט, והיה נגמר החינוך הדתי. זה לא היה יותר חינוך דתי, זהו. הוא סיפר את זה הרבה בחודש האחרון, אולי כמין צוואה כזאת. א', לדעת כדי להודות על מה שיש, אבל לדעת שזה לא מובן מאליו. ואז הוא אמר, כמו שאמר הרבה בחודש האחרון, בכל מיני אירועים שיצא לשמוע אותו, שאני חי כדי לעשות טוב. אבל בשונה מכל המפגשים האחרים, הוא הוסיף את המשנה במסכת אבות. ואין טוב אל התורה. ואין טוב אל התורה.
וכשהוא אמר מה שהרב נפתלי הזכיר מקודם, באותו ראיון, שהוא רוצה שיזכרו אותו כמחנך, זה לא כי הוא עסק בעוד הרבה דברים. כל הדברים האחרים היו סיוע לחינוך. הברטים של כיתה ח', מה שעניין אותו זה לחנך ולחזק את הזהות הדתית, ויכולתי לפתוח את הבוקר בתלמוד תורה של הר המור, ולהמשיך לפה מקודם בישיבת הר הציון לצעירים, ולהיות פה עכשיו בית המדרש, ולהמשיך הלאה לעוד איזשהו מקום, כי כולם ידעו לחיות אותו בשלום, כי בעצם המחנה המשותף החשוב לו כל כך היה חיזוק הזהות הדתית. ולכן יש תנועת נוער, כי מה יקרה אחרי שמסיימים ללמוד אחרי צהריים? צריך תנועת נוער, וצריך את הישיבות הגבוהות, כי את מי אני אשלח אחר כך לכל מיני מקומות להשפיע, ולהיות מחנכים, ולהיות אנשי תורה בכל מקום שהם עוסקים. כי אין טוב, באתי לעשות טוב, אבל אין טוב אלא תורה. שבוע לאחר אותו שיעור, הרב היה אמור, שבועיים לאחר אותו שיעור, הרב דוקון היה אמור לתת שיעור נוסף בבית המדרש. יום חמישי, האחרון שהרב היה בהכרה, הוא נתן עוד באותו יום ארבעה שיעורים. ארבעה שיעורים הוא מסר באותו יום. שיעור הראשון היה ב9:30 הבוקר, אחרי הוא התחיל ב10:15, הסתיים ב-12 בלילה. מסע ארבעה שיעורים. בכאבי תופת. וגם בחוסר עצמאות פיזית. הוא לא היה בתקופה האחרונה עצמי. ביום שישי, אני מקבל טלפון מיניב העוזר שלו. בדרך כלל לא הייתי מדבר עם יניב. כשאני הגעתי לישיבה לפני כמה שנים, בישיבת רבים ראשונה, הרב דרוקן אומר, הבאתי מישהו ממקום אחר, כי אני צריך שמישהו יגיד לי לא. כל הרמים, אתם תלמידים שלי, אף אחד לא מעיז להגיד לי לא. אז אני מביא מישהו מבחוץ כדי שמישהו יגיד לי לא. אגב, גם בישיבה הגבוהה, הם היו רוצים להעיר משהו לרב דוקמן, הם לא מבקשים ממני ללכת. הם לא יעיזו לדבר איתו. הם מבקשים ממני שאני אלך להגיד לו משהו. שאני, אם אני יכול להעיר לו משהו כזה, משהו אחר. יום שישי העוזר שלו מתקשר אליי, ואני הייתי רגיל כמעט כל בוקר לקבל טלפון מהרב דרוקמן. באמת, טלפון כל כך חם. בוקר, טוב, מה שלומך? ככה. טלפון שמאוד חסר עכשיו. טלפון שאתה מרגיש את החום בטלפון. זאת אומרת, אני קודם כל הייתי שואל את הרב, מה שלום הרב? הוא מתקשר אליי, בוקר טוב, מה שלום הרב? הודו לשם כי טוב. זו הייתה התשובה הקבועה, לא משנה באיזה מצב הוא נמצא. גם אם הוא נמצא בבית חולים, סליחה, הוא אף פעם לא בבית חולים, זה לא נקרא בית חולים, זה נקרא בית רפואה. גם אם הוא נמצא בבית הרפואה, הודו לשם כי טוב. ומה שלומך אתה? אחה. יום שישי אני מקבל טלפון מיניב, ואז אני מודאג. יניב אומר, תשמע, עשינו בדיקה לרב, הרב חיובי לקורונה, אנחנו נזיז את השיעור מיום שלישי ליום חמישי. למה? שישי, שבת, ראשון, שני, שלישי, חמישה ימים, רביעי, אולי זה היום השישי שצריך עוד להיות בבידוד, יום חמישי, זה היום השביעי. באתי לרב עוד יום קודם, אמרתי לרב שאני חושב שזה כבר לא לעניין שאנחנו מרימים אותו על כיסא, אמרתי לרב ככה בצחוק, אם זכיתי לריץ, ככה היינו מתבטחים, לא מעט, ואמרתי לרב שלרים אותו על כיסא לבית המדרש זה טוב ליומולת 90, כי זה יומולת אז הרמנו אותו על הכיסא, אבל צריך כבר מעלון. אז באתי לראות לו כל מיני דגמים של מעלונים, כי איש תחזוקה, איש תחזוקה שלנו פעמיים היה אצל הרב דרוקמן, בשני הפעמים האלה הוא התעלף, אמיתית, פיזית, אז אמר, אני לא נכנס אליו יותר. כשאני אצלו, אני מאבד את הדם. למרות שהרב שידר חמימות, הבן הקטן שלי היום הוא מכחיש את הסיפור הזה, בעוד כמה שנים הוא יודע בסיפור הזה, הוא יהיה גאה בסיפור הזה. אני זוכר בשבת זכור, הוא רץ הרב דרוקמן, ככה הרב דרוקמן על הכיסא, הרב דרוקמן, הרב דרוקמן, זקן ארוך לי. והרב מצטרף אליו לשירה. היום תשאלו אותו, הוא יכחיש, היו הרבה עדים באותו רגע בישיבה, אבל עוד כמה שנים הוא יספר את זה בגאווה, הרב דרוקמן הוא היה משדר המון חום, הוא לא היה משדר קרירות. אז הבנו שמעלון לא הספיק להביא עד השיעור שאמור להתקיים ביום חמישי, אז הצגנו לרב איזה כיסא מוזר,
שמטפס מדרגות, לא מבין איך זה עובד, הרב הסכים. זה היה בשבוע שאחרי פרשת ויצא, אחרי שבת ארגון של בני עקיבא, ולכן הרב אמר, אלו נעלה, מוכן לכיסא הזה, נעלה בכיסא הזה לבית המדרש. לא זכינו, לא זכינו באמת לשיעור הזה. אני רוצה לספר עוד נקודה אחת, באמת ברגישות האינסופית שלו. היה יום הולדת 90, ביום הולדת עצמו, בישיבה הגבוהה. טוב, בסוף האירוע כולם רוקדים מסביב הרב. ואז הרב מסמן לי רגע שאני אבוא. יש יהודי שגר איתי בשכונה, שהיה משבט איתנים. שבט איתנים זה השבט שהרב דרוקמן הדריך בבני עקיבא, חלק גדול מאנשי השבט הזה אתם מכירים, הרב צפן דרורי יאריך ימים, הרב זלמן מלמד יאריך ימים, הוא חניכים של הרב דרוקמן בבני עקיבא ועוד. טוב, היהודי הזה יושב שבעה על אשתו, אשתו נפטרה, יהודי ששמו לא מוכר, אשתו נפטרה. הרב דרוקמן באמצע שכולם רוקדים, מסיבת יום הולדת, כולם חוגגים, יש לך את המספר שלו? אני לא אוכל להגיע, אני צריך להתקשר אליו. זה רגישות. כולם עכשיו חוגגים, כולם עכשיו רוקדים סביבו ושרים, ומה שמטריד אותו עכשיו זה טלפון של יהודי בן 84 שיושב שבעה, כי הוא צריך להתקשר אליו. אגב, גם לפני חודש וחצי, סיפר הרב נפתלי שהוא מאיר את החבר'ה כשהם צריכים שאלות, היום הוא לא היה מאיר אותם בלדפוק בדלת, אבל שמעתי לפחות משני שישיסטים שבחודש וחצי האחרונים זכו לשיחת טלפון באחת וחצי בלילה. כי הם רצו לדבר עם הרב, אז באחת וחצי בלילה הרב דרוקמן מתקשר אליהם. עכשיו אפשר לבוא. עכשיו, אתם יודעים איך זה שישיסטים? אחד היה בטוח שמישהו עובד עליו. המספר לא היה מזוהה, אז מישהו מתקשר, אז יש שישיסט, הוא פרסם את זה, אז אני מרשה עצמי לספר, לא אזכיר את שמו, אבל הוא פרסם את זה ככה לחבר'ה, אז הרב מתקשר אליו אחד וחצי בלילה, הוא היה בטוח שזה מדריכה מהסניף, אז הוא אומר לה, נו מה, נו לא עכשיו תבוא, נו מה את רוצה, זה חיים, זה חיים, אז הוא הבין שזה באמת הרב דרוקמן, מתקשר אליו, ואחת וחצי בלילה, קורא לבוא עכשיו לדבר. עד התקופה האחרונה ממש, טלפונים לחבר'ה בשעות הזויות, לשאלות, סליחה שאני אומר את זה, אני עובד איתם, שישיסטים מתוקים נורא, אבל יש להם שאלות לפעמים, שהם ברומו של עולם שלהם עכשיו, והרב נתן להם את היחס שזה עכשיו הדבר הכי חשוב. אז הוא יתקשר אליהם באחד וחצי בלילה ויגיד להם לבוא עכשיו לדבר איתם. אני אסיים ככה, אני רואה את השעה. דיבר הרב נפתלי על כך שהוא היה מגיע לכל חתונה, בר מצווה, ברית, שבעה, לכל דבר. באמת, זה לא פרופורציונלי. עכשיו, גם אני אולי משתדל להגיע לכל חתונה שמזמינים אותי, אבל זה לא, אנחנו לא מדברים על אותם כמויות בכלל. יש לרב, ככה, נאלצנו להארך בשבועיים האחרונים לכל מיני דברים, אז ידענו שיש 5,000 בוגרים לישיבה התיכונית, 2,500 בוגרים לישיבה הגבוהה, יש לו הרבה בוגרים, כל אחד שמתחתן מזמין אותו, כי אוי ואבוי אם הוא לא יזמין אותו, כי איך סיפר פעם הרב קאפ, ראש אולפנה במירון, סיפר לפני כמה שנים, הוא חיתן בן או בת בטבריה, והוא לא הזמין את הרב, הרב מתקשר אליו הביתה, ואז הילדים אומרים לו, הרב דרוקמן רוצה אותך, אז טוב, הוא קודם כל אומר לדרוקמן, איך הם זיהו שזה אני לא אמרתי? אבל אחרי שהדבר הזה אומר לו, שמעתי שחיתנת את הבן או את הבת, אני לא מזוכר, לא חשוב עכשיו, למה לא הזמנת אותי? אז הוא אומר לו, לא רציתי להטריח את הרב, הטבריה. אתה אל תעשה את החשבונות שלי. אתה תזמין, תן לי לעשות את החשבונות שלי. למה הוא הלך לכל התלמידים לכל דבר? הסיבה הייתה פשוטה. שתי סיבות, הוא באמת אהב אותם. הוא באמת שידר לכל אחד שהוא הכי אוהב אותו בעולם.
אבל הוא דאג לכך שגם אחרי 30 שנה ו-40 שנה הם לא מנותקים מבית המדרש. ואם הם לא באים לבית המדרש, אז הוא בא אליהם. לברית, לשיבה, לאירוע כזה או לאירוע אחר. כדי שהבחורים שהיום הם סבים לא יתנתקו לרגע מבית המדרש. וזה הייתה הדרך שלו בעצם לשמור איתם או לשמור אותם בקשר עם הישיבה. כי הישיבה זה עולם התורה. כי אין טוב אלא תורה, וזה הייתה הדרך שלו. יהי זכרו ברוך.